לא צריך להיות חכם גדול בשביל לראות את המצב הלא הכי טוב שעם ישראל נמצא בו היום בלשון המעטה. אנחנו נמצאים באיום מתמיד של השמדה, שפעם בימי המן הרשע שלחו החשטרפנים בסתר להפיץ את העניין של להשמיד את כל עם ישראל. היום משתמשים בגלי היתר, ברדיו, בטלוויזיה, בכל האמצעים להגיד את זה בפה מלא, שזאת הכוונה היחידה של כל השכנים שלנו מסביב, וזה רק עניין של זמן לטענתם. והם רציניים בזה, והם הוכיחו שהם יודעים לעשות את העבודה. יש טילים מכוונים, יש מי שאומר על כל בית בישראל, יודעי דבר אומרים את זה. יש מנהרות חפורות במקום שלא תשורנו עין, שאנחנו לא רוצים לשמוע בכלל. איפה יש מנהרות חפורות מתחת לקרקע שאנחנו יושבים עליה. ולא צריך להעריך בדבר שכולם שומעים אותו בחדשות, בדקירות, בדאעש, וכולם יש להם רק כוונה אחת. הם לא רוצים אדמה, לא רוצים שטח, הם רוצים רק דבר אחד שאני לא רוצה להגיד אותו בפה. וכולם יודעים אותו. לכן בזמן כזה צריך להיזהר, לא להירדם. עם ישראל קרא כמה פעמים בעבר שהיו סכנות גדולות, ואני לא רוצה להגיד לא לפגוע באף אחד, אבל אנחנו היינו רדומים וישנים עד הרגע האחרון, עד שרכבות לקחו אנשים למקומות שאנחנו לא רוצים לחשוב עליהם, היה שינה עמוקה. אסור לנו להירדם בזמן הזה, צריך להתעורר. ואנחנו יודעים שאין לנו פתרון משום מנהיג, שום פוליטיקאי, שום מדינאי לא אומר פתרון אמיתי לטווח ארוך. לבנות עוד גדר ולסגור עוד כפרים ערביים לא יעזור כעת הזאת. אז אנחנו יודעים מההיסטוריה שלנו שיש רק דבר אחד שעזר לנו בשעות מצוקה כאלו, וזה מה שכתוב בספרים הקדושים שעשו אבותינו הקדושים. זה תענית וצעקה, צום, קול, ממון. אלה הדברים שעוזרים לנו לבטל את כל הדינים מעלינו. צום, זה אומר תענית 3 ימים, פחות מזה לא עזר. מרדכי ואסתר לא סתם אמרו 3 ימים, יכלו לעשות יום אחד. תענית 3 ימים זה צום. קול זה צעקות, זה התוועדויות, זה תפילה, זה קריאה לשמיים. צריך להיזהר מהיצר הרע, שלא ירדים אותנו אחרי שאנחנו שומעים דברים כאלה. ויגיד, טוב, נו, הנה עוד אחד שמדומיין, שאומר לנו כל מיני דברים להפחיד, כי לא יודע מה המטרה שלו. יצר הרע מרדים. הוא אומר, היו כבר פיגועים, היו כבר ניסיונות, איומים יש כל הזמן. הנה, ברוך השם, ההייטק מתפתח, כלכלת ישראל שופעת, צה"ל חזק. מה שאנחנו מבקשים זה לא להיכנס לאשליה הזאת, לא להיכנס לדמיון הזה, כי זה עבודה של יצר הרע. מה שמתבקש עכשיו מכל אחד, וזה בקשה אישית בתחנונים, זה התגייסות כללית להירשם, תרשום את השם שלך בפנים כתומך ברעיון. זה שאתה חותם שם באתר זה לא אומר שאתה או את מתחייבים לצום, אלא שאתם מבינים את המצב לאשורו, ותומכים במהלך של פעולה של צום של 3 ימים, שעליה כבר יראו לנו הגדולים איך לעשות אותו בדיוק. לכן לא רק אתה תחתום, נא לגייס עוד אנשים מסביבך, התגייסות כללית, חייבים לעשות את זה. מה יהיה עם הצום בפועל אנחנו נראה, אנחנו עושים מה שנקרא בזוהר התערותא דלתתא. התערותא דלתתא זה אומר התעוררות מלמטה, מכינים כלים, מראים לבורא עולם שאנחנו רוצים לעשות משהו. עצם הפעולה הזאת של ההתעוררות כבר תביא הרבה ברכה, הרבה חסדים, הרבה שלום, ואשרי לכל המבינים ומשתתפים ותומכים, ושהשם יעזור שיהיו לנו מספיק אנשים שנוכל לעשות פעולה מועילה ויבוא שלום על כל הארץ ועל כל העולם.